לחיים וזה מוביל שלנו. אותנו לקמפיין שאתה מעלה, וסערת השלט באיילון שהצבתם במסגרת הקמפיין, הנה כך זה נראה, אלוף ישראל זיו מחרטט בביטחון, מפסיקים להקשיב לאנשי הקונספציה, זה מבית היוצר שלך, מר שי קלח? זה מבית היוצר של התנועה שקמתי, תנועת נצח ישראל, שאני זוכה לעמוד בראשה, נאמר כך, תראי. תשמע, זה עורר הרבה הדים וגם הרבה סערה, כמו שציינתי קודם. נו, ברוך השם, זה אומר שעושים עבודה לא רעה. גם יאיר לפיד ראיתי שהוא צייץ ורם שפע וכולי. אז זה עושה מי שעושים עבודה לא רעה. מי שאגב לא מקבל ביקורת כזו מהשמאל צריך לעשות חשבון נפש. זו לשיטתי. על כל פנים, אנחנו מוכרחים לנצח. כלומר, אנחנו גם בדרך לניצחון המוחלט. הדרך לניצחון או הקרב לניצחון מתחיל בתודעה. ואותם אלופי קונספציה שדיברתי עליהם, שהם אנשי האתמול, תביני, יש כאן פן נוסף של כפיית אג'נדה של קבוצות כוח. רק הפעם זה נעשה באמצעות אינדוקטרינציה של החלשת העם וצבא הגנה לישראל באולפנים. זה מה שקורה. אז אם כן, את ההשפעה הפסיכולוגית הזאת אנחנו באים לעצור. תנועת נצח ישראל בראשותי. תקשי עליי איך אני מעז לעסוק בפירוד בזמן מלחמה. זהו, השאלה באמת אם זה העיתוי הנכון לשים שלטים כאלה. אני שמח שהקשית את הקושייה הזאת. התשובה היא... לא, תראה, כן ראינו שלטים, לא, צריך לומר את זה ביושר, שלטי ממשלת ההשתמטות וכאלה ואחרים, בזמן שאנשים שהצביעו לממשלת ההשתמטות קברו את הילדים שלהם. את זה גם צריך להזכיר. כלומר, מצד מסוים ראינו כל הזמן שלטים, אז אתם מנסים לתת איזשהו מענה. על אותו משקל אולי? אבל זה לא איזשהו מענה כדי לומר אנחנו נאבקנו סתם, אלא יש הבדל, את יודעת מתמטיקה? הם מנסים לשלול את החיוב, כלומר את ראש הממשלה שהוא בכיר העם, ואנחנו בסך הכל שוללים את השלילה. כן. כידוע מינוס ומינוס שווה פלוס, וזה עניין, זאת אומרת, יש כאן השפעה שלילית שכדי להביא לא רק לניצחון במלחמה, אלא גם לאחדות, צריך לעקר את הפירוד הזה, ואת הפירוד הזה עושים על ידי עצירת ההשפעה הפסיכולוגית. וכדי לעצור את ההשפעה הפסיכולוגית, צריך למעשה לעקר את אותה השפעה ציבורית שלהם. ולכן, תלינו את אותו שלט באיילון, ובעזרת השם, ככל שהציבור יותר יירתם, זו רק תחילת הדרך. וזה פיקוח נפש ממש. ופה אני מבקש... בוא נראה את התגובות של הפאנל כאן. מה אתם חושבים על השלט הזה? אתמול קראנו בפרשת השבוע, פרשת בראשית. קודם כל אני מעריץ אותך על המילים שלך ועל ההופעה שלך. אתמול גרענו בפרשת השבוע סיפור גן עדן, ואלוהים מתהלך ושואל לאדם, למה אתה עירום? אומר, כנראה קיבלת שכל, אכלת התפוח. אז מי יגיד לך? האישה. ולאישה שואלים, מי יגיד לך? הנחש. אלה מה ש... שי מדבר, ההגמוניה ששלטה בישראל, הם סחרו בתקציבי משרד הביטחון, הם קידמו את האנשים שלהם לתפקידים. איך זאת היא אמרה? כבר לא יהיה לנו להרים לבית המשפט העליון ולסדר לנו פסיקה. בוא נשמע גם את שי, כי בכל זאת... אני רוצה... במשפט נוגה ושי. כי שי ממערכת הביטחון, ואני ישבתי הרבה מאוד שנים במערכת המודיעין. לכן אני יכולה להגיד שאנחנו לא מחדשים פה, אנשי הביטחון תמיד מחרטטים בביטחון מוחלט. ההבדל הגדול הוא שעד עכשיו הם יכלו להגיד משהו, ואז עבר זמן עד שגילינו כמה הם טועים, ושכחו להם את זה. ועכשיו מה שקורה, ורפיח זה דוגמה מצוינת לזה, כי הם אמרו שלא צריך להיכנס, והם אמרו שלא צריך להיות שם, ושאין לנו מה לחפש שם. אסור. וכל כך מהר אנחנו גילינו שהם מקשקשים בקומקום, שזה מתחיל להיות יותר ויותר בולט, כמה אין להם מושג על מה הם מדברים. אולי לשכלל טיפה את מה שנוגה אומרת. קודם כל, תרתי משמע הכוונה, סליחי לי על הביטוי, החרטוט בביטחון, זה גם בעולם הביטחון שלהם, וגם בביטחון עצמי גבוה. אבל מה שנוגה תיארה זה מדויק, זאת אומרת, עד היום ריחפה עננה מסוימת, האם אותם אנשים טועים או לא טועים, אבל היום הוכח למעלה מכל ספק שהם מסיתים ומדיחים וטעו לאורך כל הדרך, ולכן אני קורא לציבור להיכנס, להקיש באינטרנט, נצח ישראל, לשים לב, משיבים את הריבונות לעם, אנחנו נאבקים בקבוצות הכוח ומשיבים את הריבונות לעם, ושם ליצור בבקשה הוראת קבע, כי זה חיוני. לרציפות ולהתמדה. אם לא הוראת קבע, אפשר גם חד פעמי. אני רוצה לשים עוד דבר אחד אחרון, אני חושב ששי, משפט אחד. שי קלח, תודה. תודה רבה לך לשעבר טייס קרב. היה מרתק לשמוע את שתי הזוויות שלך.